אז לפני כמעט חודשיים קרה משהו שחיכיתי לו הרבה מאוד זמן. אני לא ממש אוהבת קליק בייטים, אז אולי לפי הכותרת של הסרטון הזה אתם יכולים לנסות לנחש במה מדובר, אבל כדי שתבינו כמה זה באמת חשוב לי, נתחיל מההתחלה. סיפורנו מתחיל ב-2011. בשנה הזאת, כשהייתי בכיתה י"א, הוצאתי לראשונה טופס ירוק, ולא הרבה זמן אחר כך גם עברתי לראשונה את מבחן התיאוריה. שנה אחר כך, ב-2012, סוף סוף התחלתי ללמוד נהיגה על אוטו ידני. הייתי ואני עדיין מאוד נמוכה, והיה לי מאוד מאוד קשה להגיע לקלאץ', אז המורה שלי עזר לי לקדם את הכיסא כמה שיותר קדימה, להנמיך את הכיסא כמה שיותר למטה, והביא לי כרית להניח מאחורי הגב כדי שאני אהיה איכשהו קרובה לקלאץ'. חוץ מזה, גם הייתי ממש לא בכושר, אז אני פשוט זוכרת שאחרי רוב השיעורים, השרירים ברגליים שלי היו דפוסים מרוב הניסיונות הנואשים להגיע לקלאץ'. אבל למרות כל הקשיים, בכל זאת נכנסתי לאיזשהו רצף סביר של שיעורי נהיגה. זה היה עד שסיימתי תיכון. אחרי שסיימתי תיכון, טסתי עם ההורים שלי לארצות הברית לכמה שבועות, אחרי כמה זמן התגייסתי, ושם עבדה לי המוטיבציה לגמרי. בצבא שירתתי בקריה, שהיא בתל אביב, והדרך הכי נוחה להתנייד מקריית אונו לתל אביב זה באוטובוסים, לא במכונית פרטית. אז בעצם לא הייתה לי שום מוטיבציה לחזור ללמוד נהיגה. רק בסוף 2015, כשכבר הייתי כמעט שנה בקבע, השתכנעתי שאולי כדאי שאני אחזור ללמוד נהיגה, אז הייתי צריכה להוציא טופס ירוק חדש, כי הקודם כבר פג תוקפו. ושנה אחר כך, כשכבר הייתי משוחררת, עברתי את מבחן התיאוריה בפעם השנייה. אחרי שעברתי שוב תיאוריה, חזרתי לאותו מורה נהיגה שלמדתי איתו בעבר, ניסיתי שוב ללמוד על ידני, ואז הבנתי שאני אהיה נהגת יותר טובה על אוטומט. את הטסט הראשון שלי עשיתי ממש כמה ימים לפני שטסתי לוויטקון באפריל האחרון, ונכשלתי בו. חברה שלי סיוון סיפרה לי שכדי לא להילחץ מהטסט שלה, היא בעצם לא סיפרה לאף אחד עליו לפני שהוא קרה. אני מאוד אהבתי את הרעיון הזה והחלטתי להעתיק. על הטסט הראשון שלי ידעו מראש רק ההורים שלי, וגם אותם וגם את החברים הקרובים שלי שיתפתי בזה שלא עברתי. לטסט השני חיכיתי 4 חודשים שלמים, והחלטתי שעליו אף אחד לא הולך לדעת מראש. האופציות שלי היו או שאני נכשלת בטסט השני, ובעצם לא מספרת לאף אחד שהוא היה עד שאני עוברת טסט כלשהו, או שאני בעצם עוברת את הטסט השני, ואז הפתעה נעימה לכולם. החלטתי שאני לא נלחצת מזה, שאני עושה הכל כמו שצריך, את זה אני הולכת לעבור. אז הפעם באמת לא סיפרתי לאף אחד, אפילו לא להורים שלי. בערב לפני השתדלתי לצאת מהעבודה מוקדם יחסית, כדי שאני אוכל להספיק לישון טוב לפני הטסט. ודווקא באותו ערב, האוטובוס שלי פשוט לא הגיע. ואז, כמו אביר על סוס לבן, מתוך החשיכה, הופיע אבא שלי על אופניים. עכשיו, אבא שלי הוא הרבה יותר בכושר ממני, וידעתי מניסיון עבר שהוא יכול להסיע אותי על האופניים שלו. אז אמרתי לו שאני מחכה לאוטובוס כבר נצח, ושאני צריכה לקום מוקדם למחרת בבוקר, ולא אמרתי לו למה, והצדיק הזה הסיע אותי הביתה דרך כל העליות המטורפות של רמת גן. אני יודע, זה היה קצת מפחיד. אז אחרי שאבא שלי הציל אותי מלהישאר תקועה בגבעתיים, הלכתי לישון. הפעם החלטתי שאני לא מלחיצה את עצמי לגבי הטסט, אז כנראה שהמוח שלי הסכים, ובמקום לתת לי סיוט למשל על זה שאני נכשלת בטסט, קיבלתי סיוט על זה שאני מגיעה למילואים שלי מאוחר יותר באותו החודש בלי צו. תודה מוח, אתה ממש עוזר. אז באותו בוקר כשקמתי מעורפלת הייתי כזה, או לא, המילואים, זה ניצב, רגע, זה היה חלום, טסט! אז אחרי שהתאפסתי על עצמי ואכלתי איזה משהו קטן, נסענו לפתח תקווה והייתי הראשונה בתור לעשות את הטסט. אני לא יודעת מה הנורמה לגבי האם יש מוזיקה בזמן הטסט, אבל במקרה שלי היה גלגלץ. ובגלגלץ בזמן הטסט שלי שידרו את מצעד שירי הילדים הגדולים בכל הזמנים. והפסקול הזה עשה לי את הטסט כל כך נעים ומרגיע וכיפי, שאני מוכנה אפילו לתת להם קרדיט חלקי על ההצלחה שלי. בדרך חזרה הביתה מהטסט הרגשתי שהלך לי די טוב, אז החלטתי לפנק את עצמי בשופינג בקניון. כמה שעות של בזבוז כסף אחר כך חזרתי הביתה וגיליתי שעברתי. עם הרבה סבלנות חיכיתי שגם אמא שלי וגם אבא שלי הגיעו הביתה, ולספר להם שמשום מקום עברתי טסט שני היה פשוט תענוג. אבל אז הגיעה הבעיה שאין לי בעצם במה לנהוג. עד בעצם שבוע שעבר שקנינו אוטו על שמי והתחלתי לנהוג עם אבא כמלווה, וזה מאוד מפחיד, אבל אני עדיין עושה את זה. ובעצם אין שום פוינט על הסרטון הזה, אני רק רציתי סוף סוף לשתף באופן ציבורי בסרטון את כל הסיפור הזה על לימודי הנהיגה שלי, ועל זה שסוף סוף עברתי טסט, ובאמת זה לקח כל כך הרבה זמן, כשהוצאתי את הטופס הירוק הראשון שלי עד עכשיו, וסוף סוף אני יכולה להודיע את זה לכולם, כי רציתי לעשות על זה סרטון, ועכשיו עשיתי איזה סרטון, ועכשיו אתם יודעים, וכולם ידעו שאני עברתי טסט, ואני הצלחתי, וגם אתם יכולים, אתם עוד לא עברתם טסט, וזה אפשרי, כי אני הצלחתי, וזה עבר הרבה זמן מאז שהתחלתי, ועכשיו הצלחתי, ויש, הצלחתי. אז תודה שצפיתם עד כאן, אני מקווה שאתם לפחות שמחים ושמחתי, ויאללה ביי. Drive my car, and baby I love you. Baby, baby.
בכיתה י"א, בכיתה. הייתי בתוך כיתה, באוטובוסים. ונכנס לי שיער לעין, שזה אותו מנצנץ, ועכשיו אחרי שעברתי